שלך והמדבר שלי נפגשים סוף סוף בנוף ישראלי. במקצב יווני עם מבטא פולני, בסלסול תימני עם כינור רומני. מי אני? כן אני ישראלי. שרו הבוגרים הנפלאים. תלמידי כיתות ו' פתחו בשיר שיר ישראלי. מילים אהוד מנור, לחן שלמה גרוניך. עם שאינו מכיר את עברו, ההווה בו דם ועתידו לוט בערפל. כך כתב יגאל אלון. גם השנה, כבוגרי המחזור השמיני בבית ספר רבין, אשר חרת על דגלו את הנחלת מורשת ישראל לגווניה, אנו גאים להיות חוליה נוספת בשרשרת הארוכה, המכבדת ומוקירה את עברה של האומה. הערב נציג בפניכם את סיפורה של מדינה, אחת ויחידה, מיוחדת במינה. נפגוש בסיפורים המלווים את הקמתה, בנופים, באתרים ובמקומות, אשר מתוכם צמחו אהבות רבות, אהבת הארץ ואהבת הבריות. עתה נפנה אל הקרואים המכובדים, אשר רוצים כמובן לברך אותנו הבוגרים. אל שולחן המכובדים מוזמנים הגברת שושיק שנר, מנהלת בית הספר, הגברת נורית שרייר, סגנית מנהלת בית